בעצם היום ברשתות חברתיות, את כותב טקסט, אתה מעלה אותו לדף שלך, ואתה מקבל 500 לייקים, ואז אם קיבלת 500 לייקים, כנראה שהוא הוא מושלם. וזה ככה התרבות שלנו עובדת היום, ויש משהו בלא לקבל פידבק מהיר, שהוא באמת קשה. זאת אומרת, אני מרגיש, גם אני מרגיש את זה, אבל אני מתאפק. זאת אומרת, יש איזה מרחב שאני צריך ללכת עם הדמויות שלי, ולהיות רק איתן, ולא לקבל שום הערה שתסיט אותי מהמוזיקה של הספר, כמו שהיא מתחילה להתנגן לי בגוף, יש שלב שבו אני מתחיל להוציא את זה חוצה. זה בדרך כלל יקרה אחרי שעשיתי דרך ארוכה, ארוכה מאוד.